עכשיו אנחנו נגיד שלום לרב אבי ברמן, מנכ"ל ה-OU של ישראל. שלום לך ולכל המאזינים. כן, אז צופים. סרטון מאוד מאוד מרשים, מאוד מאוד מרגש. הוא נותן הצצה לפעילות שלכם, שרבים בעצם לא מכירים אותה, כולם מכירים את ה-OU בשל הכשרויות שאתם נותנים ברחבי העולם וגם בישראל, אבל הסיפור של טיפול בסיכון מאוד מאוד מרשים. ה-OU התחיל לפני 70 שנה לעבוד עם בני הנוער בצפון אמריקה. הארגון קיים 125 שנים, בצפון אמריקה עושה פעילות שאנחנו אולי נרחיב עליו מאוחר יותר. אבל בגדול הם הקהילה היהודית בצפון אמריקה. העבודה מול הנוער מעל 70 שנה למדה את הלב של הנוער ולמדה לעבוד עם בני הנוער. לפני 44 שנים ה-OU בא ואמר, שמע, זה מאוד יפה שאנחנו משפיעים על הנוער בצפון אמריקה, אבל מה עם מדינת ישראל? יש לנו בני נוער שעולים לארץ, יש לנו בני נוער שגדלים בארץ, ישראלים, מה איתם? יש גם הרבה בני נוער שמגיעים לשנת לימודים בישראל, בלי ההורים, נמצאים כאן לבד ולפעמים גם זולגים לשוליים, וגם בהם אתם מטפלים בגלל ההיכרות שלכם עם הרקע שלהם ועם המנטליות, אתם יכולים להיות איזשהו עוגן בשביל אותם בני נוער שלפעמים גולשים באמת לאזורים פחות רצויים. כן, אז צריך להבין, מתי שאנחנו מדברים על בני נוער, זה לא משנה אם אתה מגיע מהעולם שהוא דובר אנגלית או מהעולם הישראלי. בן נוער עובר אתגרים. אם אתה בעוטף עזה, יש לך אתגרים נוספים לאתגרים הרגילים של בן נוער. אם אתה מגיע מצפון אמריקה ואתה צריך להתמודד עם השפה החדשה, עם זה שאמרת שלום לכל הבני דודים שלך ולא ראית אותם כבר 5 חודשים, זה שאמרת שלום לכל בני הכיתה שלך. כלומר, זה אתגרים שהם ייחודיים לדוברי אנגלית, אתגרים שייחודיים לבני הנוער שאנחנו מתעסקים בהם ב-20 ערים במדינת ישראל, עם כל מרכזי הנוער שלנו, אבל הייחודיות הוא שלמדנו את השפה של בני הנוער. בסדר? מהראל חצרוני וחיים פלזנר וכל שאר 350 צוותים שלנו שעובדים בשטח, זה שפה של יכולת להתחבר ללב בני הנוער. אתה נכנס לתוך הזולה של חצרוני בירושלים, אתה רואה מאות חבר'ה, זה פשוט מדהים לראות איך הם באים כדי לקבל אהבה, חיבוק והכוונה לחיים. ואתה אומר, רגע, למה הם באים לפה ולא הולכים למקום אחר? אז בוא תנסה באמת לדייק לנו את הפעילות שלכם, כי אני שוב מעלה את הנקודה שרוב ישראלי ורוב יהודי העולם מזהים אתכם כארגון כשרות, והקשר בין כשרות לבין טיפול בבני נוער הוא לא באמת קו ישיר, ולכן אני מנסה להבין מה גרם לכם להתמקד דווקא בבני נוער, ואיך זה בכלל קשור לעולם שממנו בעצם התחלתם, שזה לאפשר לאנשים יהודים ברחבי העולם, גם כאן בישראל, לאכול מוצרים כשרים. אז האמת היא שיש לי נחת, שאנשים מסתובבים בעולם ומצלמים לי ריבה או מצלמים לי פרינגלס עם ה-OU, אבי, הצלת אותי, תודה, יש לנו מה לאכול. זה באמת עושה נחת, ואנחנו שמחים מאוד שיש לנו, אנחנו היום פעילים ב-107 מדינות שונות בעולם, עם 1.4 מיליון מוצרים שיש להם את ה-OU. יפה, מרשים. אם היה כאן קהל, היו מוחאים לך כפיים. תודה. הכשרות הגדולה ביותר בעולם, ואנחנו שמחים מאוד לשרת את עם ישראל בזה שאנחנו נותנים להם כשרות מעולה על מוצרים ברחבי העולם. אבל צריך גם להבין שמה שמייחד את ה-OU זה שהוא לוקח את כל הרווחים שיש לו ממתן כשרות למפעלים, ופה אנחנו מתחברים לעסקים וכלכלה, בסדר? כל בעל מפעל שלוקח את ה-OU, הוא יודע שברוך השם הוא קיבל כשרות מעולה, אבל כל הרווחים של הכשרות חוזרים לעם ישראל בפעולות שונות. כלומר, יש פה ערך מוסף, גם נותנים אפשרות ליהודים לשמור על כשרות ברחבי העולם ולהרגיש שיש להם את העוגן הזה, ומצד שני, כל אותם רווחים ממונפים לתרומות ולאירועים מאוד מאוד משמעותיים לתמיכה. תורמים ברחבי העולם, בישראל, בצפון אמריקה, אומרים, וואו, ה-OU מביא לי מאצ'ינג מהכשרות למה שאני עושה, וואו, שווה לי לתרום ל-OU, כי הזול של חצרוני, או מרכזי הנוער, או רייטה, מקום בלב, מחנה דרור, כל הפעילות הזאת, וואו, אז שווה להשקיע פה. אז בוא נחזור ברשותך לבני הנוער. אז אתם החלטתם להתמקד בירושלים, בזולה של חצרוני. הרבה מכירים, אבל בכל זאת בוא תיתן לנו כמה מילים על אותו מקום מיוחד ששואב עליו באמת הרבה מאוד בני נוער שלצערנו צריכים את התמיכה הזאת, אבל דווקא טוב שהם מגיעים לשם כמקום שנותן להם איזשהו בית, מגננה, לעומת מה שיש באלטרנטיבה המשנית שהיא בעצם הרחוב. אז האמת היא שגם בזולה של חצרוני בירושלים, גם בזולה שיש לנו בצפת, שפתחנו לפני 1.5 שנה, וגם במרכזי הנוער שלנו ברחבי הארץ, הפוקוס הוא מאוד פשוט.
שאתה לא מסתכל על החיצוניות של הנער, לא אכפת לך אם יש לו פירסינגים, או שיש לו קעקוע, או שיש לו בגדים מוזרים, או שהוא העריך את השיער, או לא העריך את השיער, אם היא נראית ככה, הוא נראה ככה, אנחנו לא נמצאים שם. בסדר? כשאני מסתכל על בן אדם, אני רואה את הלב שלו. וכל כך הרבה פעמים בני הנוער באים ואומרים, רגע, למה? ופתאום הוא לא מדבר איתי כי אני שמתי עגיל, פתאום הוא לא מדבר איתי כי ערכתי שיער, פתאום הוא לא מדבר איתי כי קמתי מאוחר ולא קמתי לתפילה. מה, אני פחות חבר שלו עכשיו? אני פחות ילד שלו? אני פחות ילדה שלה? ואנחנו באים ממקום של, תשמע, בוא נדבר לב אל לב. בוא נסתכל על מאיפה הגעת, אבל יותר נכון, איפה אתה נמצא עכשיו? מה אתה צריך? הרי בסופו של דבר, שאתה שואל את עצמך, למה מישהו מחליט להיראות קצת אחרת? אתה אומר, תשמע, משהו מפריע לו. בסדר? כל אותם 4 ילדים שראינו בסרטון, על מה זה? זה חבר'ה שבאים ואומרים, תשמע, יש לי רצון להיבלט, יש לי רצון להראות שכואב לי משהו. ושאתה מגיע ואתה אומר, תשמע, בוא נדבר על מי שאתה. אם זה חדר ציור, שיש לנו חבר'ה שיושבים שם מציירים בצורה מדהימה, אם זה כתיבה יוצרת, אם זה ללמוד איך לנגן, אם זה חיבוק, אם זה מעגל גדול באמצע, כפי שראיתם בסרטון. זה יוצר אווירה שוואו, הגעתי לבית. אז בוא נשאל הזכרת את המילה בית, בסוף אותם בני נוער יש להם בתים והורים שמאוד אוהבים אותם, אבל הם בוחרים מסיבה כזו או אחרת להפנות להם גב, וכמובן שאנחנו לא שופטים, אבל אותו נוער שנוטש את הבית ומגיע לרחובות גם בירושלים, אמרת גם בצפון, בסוף כדי ליצור איתו קשר צריך ליצור אמון עמוק, זאת נקודת המפתח באמת כדי למשוך אותם אליך ואז גם ללוות אותם בהמשך. מה המדריכים שלכם עושים כדי באמת לרכוש את אותו אמון הזה בקרב אותם בני נוער? אני חושב שבגלל שמגיעים מקום שהם מוכנים לעבוד בשעות המטורפות של הלילה, בקור הירושלמי, בקור הצפתי, בנהריה, בדימונה, ולבוא ולהתמסר לשכונה, לבוא ולהגיד, תקשיב, כל שעה שתתקשר אליי אני זמין, הבית שלי פתוח אליך, אני פשוט מסור אליך. הנערים בודקים את זה, הנערות בודקות את זה, ומגלים, תשמע, הוא באמת שם בשבילי. יפה. אז אתם מתמקדים בנוער, ואנחנו עוד מעט מסיימים את הרעיון, אז בואו תן לנו עוד דוגמאות לדברים שאתם מקיפים בארגון ה-OU, גם קליטת עלייה, גם תמיכה בגורמים ראשונים בישראל, וגם כמובן הכשרות ברחבי העולם. אז מעבר לכשרות שדיברנו עליו ומעבר לנוער שאנחנו דיברנו עליו, צריך להבין שפה במדינת ישראל חיים מאות אלפים של יהודים קדושים נפלאים שעלו מצפון אמריקה, עלו מארצות דוברות אנגלית. הם מגיעים למדינת ישראל וא' הם עזבו את המשפחה שלהם. ב' הם עזבו מקום שמבחינתם בית הכנסת הוא הקהילה שלהם. פה במדינת ישראל אנשים לא מבינים את זה. כלומר, הבית כנסת זה המקום שאני עושה את השמחה המשפחתית שלי, זה המקום שבו אני עושה את הייעוד שלי מול מה לעשות. זה הסממן הלאומי שלי, בניגוד למה שקורה בישראל, כי אתה גר כאן וגם ככה חלק מהמדינה. המתנ"ס הוא בית הכנסת, ולכן מתי שהם באים לארץ, ופתאום הבית כנסת הוא משהו אחר, הוא מקום שאתה מגיע אליו, איך מישהו הסביר לי את זה בצורה יפה, בארצות הברית, במדינת ישראל, הבית כנסת הוא כספומט, בחוץ לארץ הבית כנסת הוא בנק. כלומר, אתה מגיע כי כל האהבה היא שלך, ולא כי באת להתפלל והלכת הביתה. ואז הם מגיעים לפה, ופתאום כל זה נעלם. אז אותו אלון שיצא כל שבוע לכל מתפלל בית הכנסת נעלם. יצרנו את זה לפני 35 שנה. אלון שיוצא... תחזיק שיראו במצלמה, כן. אלון שיוצא ב-13,000 עותקים ל-40 ומשהו אלף איש, דוברי אנגלית כל שבוע, 70 עמודים. אתה בא ואומר, רגע, אנשים אומרים, נשמע, בלי זה אין לי שבת. למה? כי זה מביא להם את הקהילה. יצרנו פעילות לנוער דובר אנגלית. אנחנו נמצאים בקמפוסים בתל אביב, בגבעת שמואל בר אילן, הרצליה, טכניון שנה הבאה, ירושלים, מכון לב. למה? הבאנו שם זוגות, רב ורבנית, שנמצאים שם כדי לעשות תפילות ליל שבת, כדי לעשות ארוחות שבת. מרשים. המטרה היא ליצור קהילה לדוברי האנגלית במדינת ישראל. יש 2 אקסיומות במדינת ישראל. כן. 1, אם יש לך כסף, אז אין לך בעיות, ו2, כל דובר אנגלית יש לו כסף. אוקיי, ואתם נותנים את הזווית השונה לזה. וזה ממש לא נכון. כן. הם באים לפה ויש להם אתגרים, ואם יש לי מסר לצופים שלנו, הוא
בסוף, כשאני מגיע לקהילה בחוץ לארץ, ואני שומע ילדה מדברת על זה שהם גרו בארץ, אבל היה נורא שם, ולכן המשפחה חזרה לחוץ לארץ, אני אומר, עד כמה מוטל עלינו לקלוט את העולים שעולים לא בגלל שהם ברחו ממדינה אחרת, אלא כי הם רוצים לגור במדינת ישראל. כמה חשוב לקלוט אותם, לחבק אותם, לאהוב אותם ולהדריך אותם ולעזור להם. יפה, אז פעילות ענפה גם בעולם, גם כאן בישראל. הרב אבי בירמן, מנכ"ל ה-OU, תודה רבה לך.